האם אי פעם שאלתם את עצמכם, מה הייתם עושים אם הייתם יכולים לחזות את העתיד? הייתם מנצחים בלוטו כמה פעמים? הייתם מזהירים אנשים מאסונות? אז מסתבר שיש אנשים כאלו שהתברכו ביכולות מדהימות שכאלו. יש בינינו נביאים. או איך שהם קוראים לעצמם, מדיומים או מתקשרים. הכוח הזה מאוד מעניין אותי, ומסתבר שיש בינינו, בישראל, מישהי עם כוח על שכזה. ואני מציג לכם את האושייה של הסרטון הזה, ריקי קיטרו. בשביל להיות מתקשר, נביא, ענערף. ידוע, אתה צריך 4 דברים: אמינות, אינטראקציה עם הקהל, פלטפורמה ודיוק. בחלק הזה אני אבדוק את הרובד הראשון, האמינות. בהתחלה, מה שעשיתי זה להיכנס לאתר שלה. בכותרת הראשית כתוב שהיא חסדה את הלכידה של בני סלע. בואו נראה אם זה נכון. והשאלה שריקי נשאלת, מתי תפס בני סלע והיכן? איפה? תגידי לי איפה. ריקי מספרת לשדרים שהוא בחיפה ביום רביעי, שהוא מתכנן לברוח לצרפת ושיתפס ביום שישי. אבל היא גם אומרת איפה. איפה? הופה. גם אם אתם לא מאמינים בעל טבעי, קשה להתעלם מכך שריקי פגעה בול. תשמע, בשבילי זה הקטע הכי חשוב, זה ממש הקטע שהוא נתפס, וזה שהחברים שלי שבשמיים, הם צדקו לאורך כל הדרך, וזה מוכיח שאפשר לדעת. וואלה, הנה, פגע בול, ניתן לה את זה. אתם יודעים מה? מעכשיו הולך להיות למעלה קאונטר. נבואות שהתגשמו ונבואות שלא. ודי מקבלי, 1 מתוך 1. זה 100% הצלחה! עד כה. אבל ב-2011 היא טענה שהיא מתקשרת עם תאי ראדה, והיא אמרה לה שהזהות של הרוצחים תצא לאור בקרוב. 13 שנים אחרי זה, ואין עדיין זהות רשמית. אני מצטער ריקי, אבל הנבואה שלך לא מדויקת, עד שלא יוכח אחרת, אז אני לא אתן לך את הנקודה. החלטתי לעבור לפייסבוק שלה, שם היא מנווט באופן ציבורי, אז החלטתי ללכת לשנת 2020 ומעלה, ואני הולך לעשות בדיקת נבואות, אם זה קרה או לא. 24 לדצמבר 2020, נבואה לקראת הבחירות שהתקיימו במרץ 2021. אני מנחש, זה הבחירות שהיו אחרי זה. היא כותבת שהיא קיבלה מסר על שמו של גדעון סער. גדעון סער קיבל 6 מנדטים בבחירות האלו, ובבחירות הקודמות הוא היה בליכוד, אז הוא היה בכנסת. אני אלך על חמת הספק בגלל שהמסר לא ישיר, אבל אני מאמין שהיא ציפתה שהוא יקבל יותר מ6 מנדטים. כנראה ראשות הממשלה, כנראה משהו. אלוהים אדירים, כמה פוסטים ביום אחד. פאק. בגלל שחיפשתי המון ב-2020 נבואות, החלטתי לעבור לתקופות אחרות עד שאני אמצא נבואות. כל כך הרבה פוסטים, כל כך הרבה שיט פוסטינג. אני לא מוצא כמעט נבואות, מה לעזאזל? 27 במאי 2022 כתבה שב-20 לאפריל 3 מפורסמים באזהרה קשה. רן ליוטה נראה לי, זה השם שלו. שחקן נפטר בגיל 67 ב-26 למאי 2022, חודש בערך אחרי זה. אז נחשיב את זה? שאר האנשים עדיין חיים כיום, אז מצטער ריקי, אם זה היה אפילו בתוך שבועיים הייתי נותן לך את זה, אבל זה יותר מחודש, אז לא נחשיב. שימי כמה פוסטים, זה נבואה אחת בין 100 פוסטים ביום. לאחר בדיקה בסוף 2019 היו לה כמה נבואות שמצאתי, בואו נעבור על זה. 31 לדצמבר 2019 חסתה משהו, אזהרה קשה לאפי נווה. שוב פעם, משהו כללי מאוד. אבל השם אפי נווה בעיקר עלה לכותרות בתחילת שנת 2019, ושוב פעם בשנת 2021. בתחילת דצמבר של אותה שנה, הוחלט להאשים אותו בשוחד, אז מצטער ריקי, זו נבואה שלא התגשמה. 29 לדצמבר 2019 חסתה שיגיע מידע מהבעל לשעבר של שרה נתניהו. הדבר היחידי שמצאתי בהקשר הזה זה ציוץ של דניאל עמרם על כך שהוא רצה להוציא ספר עליה ושולם דמי שתיקה. חיפשתי עוד קצת ומצאתי תגובה באיזה אתר ב-2014 על זה. כלומר, ריקי, תעיד שוב פעם. ב-29 לדצמבר 2019, אותו תאריך, היא חסתה טילים מעזה ובעזה. ריקי, כל מי שגר בישראל יודע את הנוהל, זאת לא נבואה. ריקי חסתה את ההתקפה של חמאס ב-7 באוקטובר. היא טוענת שכן. אני לא יכול לשים את הסרטון שלה בגלל השיר ברקע, אבל
ב-30/9, שבוע לפני הטבח, היא טוענת שיהיו בקרוב תקיפות של מחבלים ופיגועים ברחבי הארץ. אוקיי, זה מבחינתי לא נחשב. בישראל יש פיגועים לצערי על בסיס יומי, במיוחד ניסיון לפגוע ביהודים ברחבי העולם. שכחת ילדים ותאונות זה כללי מדי. אבל יש פה חלק מעניין. היא טוענת שיהיה ניסיון לפגוע בנו ממצרים, ירדן, לבנון, סוריה ואיראן. שבוע לפני המתקפה היא לא אמרה עזה, אבל כן, היו תקיפות גם מירדן וגם ממצרים, מדינות שאיתן יש הסכם שלום, והיו התקפות איראניות ישירות בפעם הראשונה בהיסטוריה. ריקי, על זה אני כן נותן לך את הנקודה, למרות שזה לא הכי מדויק. ב-28 לינואר 2023 היא חזתה מראות של מלחמה בשכונת מגורים, מה שקרה לצערנו בשבת השחורה. אבל זה הפרש של 8 וקצת חודשים. לצערי, רחוק מדי. אני לא אתן לך את הנקודה. ב-24 לפברואר 23 היא חזתה שוב פעם נבואת זעם. פיגוע ענק. לצערי, כן קרה, אבל גם בהפרש משמעותי. החדירה הייתה מעזה, כמו שחזתה, אך למזלנו חיזבאללה בלבנון ושלוחות הטרור בשכם ובסוריה לא חדרו. שוב, הנבואה הייתה רחוקה מדי, בגלל זה אני גם לא אחשיב את זה כנבואה. אבל בנובמבר 23 שאלו אותה, מה יהיה בהמשך? בואו נראה אם יש פה נבואות מדויקות יותר. המלחמה תימשך עד תחילת ינואר. לצערי, בזמן הקלטת הסרטון, אנחנו יותר משנה במלחמה ואין צפי לסיום. נבואה שלא התגשמה. בצפון יהיו דברים? סורי, לא מקבל. חיזבאללה נכנסו למערכה הרבה לפני הנבואה הזאת. הצפון בער, והוא עדיין בוער כיום. כן, הם יורים על חיפה על בסיס יומיומי, אבל הם אפילו עברו דרומי מזה. אתם יודעים מה? חשבתי על זה. חיפשתי נבואות עבר, אבל לא מצאתי יותר מדי תיעודים. יכול להיות שזה בגלל שהפייסבוק שלה מוצב במיליון פוסטים. מה שכן, חלק מהפוסטים שלה זה צילום מסך של נבואות שצדקו, אבל הן נבואות מקבוצות פרטיות שאני לא מוצא להן מידע. אם אתם רוצים להראות שהנבואות צדקו, אני צריך יותר מצילום מסך מקבוצה שאי אפשר להגיע אליה. אני מבין שמפייסבוק לא תבוא הישועה. אם תשימו לב, גם הרבה מהמידע שאני מצאתי הוא מכתבות, אבל הם ידווחו על מה שהיא צדקה ולא מה שהיא טעתה. אני אסיים את החלק הזה בנבואה. בארץ יקחו דברים. זאת נבואה שקיבלתי מהקולות למעלה. יש עוד חלק באתר שאני רוצה לגעת בו. שלחו שאלה לריקי. אתם יודעים, רציתי לשלוח משהו כי אני אדם מאוד סקפטי, אבל אין סיכוי שאני שולח הודעה לריקי בעלות של 250 שקלים בלבד. הכוח שלה מרשים מדי. הייתי משלם 1,050 שקלים. זה המחיר המקורי. תודו שהיא נתנה לכם הנחה בני תמותה. לפחות חשוב לדעת שרק היא רואה את זה, אחרת הניווי לא יעבוד. אני חושב שאני אלך על האלטרנטיבה שהוכחה בעבר כאמיתית. קונכיית הקסם, האם אני אי פעם אמצא אהבת אמת? אולי יום אחד. יפה. קונכיית הקסם, האם ריקי קיטרו יודעת את העתיד? האם היא נביאה? אני לא חושבת. שקלתי לחלק הזה לשלוח להודעה, אבל זה עולה קצת יותר מדי, אז מצאתי שלריקי יש תוכנית רדיו, קיטרו וחברים. שם היא נותנת עצות לאנשים שמתקשרים אליה. יש הרבה אנשים שרוצים עצות מהקולות שלמעלה, והם פונים לשליחה שלהם. בואו נראה קצת דוגמאות. שלום וברכה, מה נשמע? בסדר, שמי בדין. אני רוצה לדעת בקשר לעבודה. מה אתה רוצה לדעת? אני עכשיו בחל"ת, מה מתאים לאיזה תחום? אתה יכול להגיד לי בבקשה? בוודאי. האם חשבת אגב לפתוח עסק עצמאי? חשבתי, זה אחרי חל"ת, כן? זה במחשבות. קודם כל עסק עצמאי, אפשר לפתוח עכשיו. איך אני אבדוק? 2, האם אתה עובד עם הידיים? לא בני שומר, לא. האם עבדת פעם מהידיים? כן, כן. אוקיי, אז אני אגיד לך מה, כשאתה בעצם התחלת לדבר, הדבר הראשון שקיבלתי זה שיש לך כישורים מאוד גדולים בכל מה שקשור מהידיים. בנייה, נגרות, שיפוצים, טיפולים, יש הרבה מאוד דברים שאתה יכול לעשות. הדבר הנוסף, ראיתי אותך עובד מאוד מאוד קשה, אבל בעסק משלך. כי מה שאני רואה אצלך בעיקר, זה כעס. אתה מודע לזה? לא. באמת? אם תשימו לב, היא מאוד אגרסיבית באינטראקציה שלה עם המאזינים. מרגיש לי שהיא דוחפת לתשובות שהיא רוצה באגרסיביות תוך האמרה,
אני אומרת את האמת, גם אם אתם לא רוצים לשמוע. לא אמרת עכשיו שאתה לא עובד? אני עובד, הרבה את מנסים לעבוד, מה שיש עבודה עובדים. אם אתה מרוצה, סליחה, בוא, אתה רוצה לשמוע את האמת או מה שאתה רוצה לשמוע? כי אין לי בעיה לא לדבר, ואין לי בעיה שתדבר, או תעשה מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה לשמוע את האמת. אגרסיה. אז אתה בינתיים עצרת אותי, אני רוצה להבין, טוב לך, אתה מאושר? טוב לך, כן. באמת? אין לך כעס על החיים, אין לך כעס על המצב, אין לך שום כעס. כעס שאין עבודה נורמלית, כן? על זה לא כעס? בוא נדבר עברית, למדנו עברית? כי לי אין בעיה בשום דבר. האם יש לך כעס שאתה לא מוצא עבודה כמו שצריך? כן. האם יכול להיות שהיית יכול להרוויח יותר כסף? תשמעו, לכולם יש קשיים, כולם דואגים לכסף, ולכולם יש עצבים. זה מאוד כללי לדעתי. אני אשמח לדעת את כל הדברים שאת רואה עליי, גם לטוב וגם מה את אומרת? למה אני מגיבה לך ככה, את יודעת? לא. בואי נבין. אני לא צריכה שמות, אני לא צריכה תמונות, אני לא צריכה תאריכי לידה, אני לא צריכה שום דבר. את יושבת שם, גם ככה יש לך קול מאוד קטן, כמו שאת יודעת, ואת עושה ללא שם שלא יכירו אותך. אם לא מתאים לך, למה את עולה לי שידור בכלל? למה לא מתאים לי? לא מתאים לך, את ביקשת להופיע בלי שם. שוב, אני לא צריכה את השמות שלכם. אבל את מדברת בשקט, בשקט, סליחה, מה לא ביקשת? לא אמרתי שאני לא רוצה... בואי נעצור רגע עכשיו. עם מי אני מדברת? הבנתי, למה לא רצית להגיד את זה קודם? והאם באמת את רוצה לשמוע אותי? למה את מדברת כל כך בשקט? את מפחדת? שלא יכירו אותך? שלא יעזרו אותך? את עם אוזניות, הבנתי. ומה רציתי לדעת בדיוק? מה שהיא עושה, היא בודקת את השטח, והרבה מהשאלות שלה הן מאוד כלליות או פתוחות, כך שהיא יכולה להמשיך את השיחה לפי זה. 2, מעבר לזה שאת מאוד קשה, מאוד ביקורתית, מאוד רגישה, מאוד קשה לדבר איתך, מאוד דעתנית, מאוד עקשנית ומאוד מפונקת, את מודעת לזה, לא? כן. הרבה מבקשים ממנה לעצה, וזה לגיטימי לגמרי לדעתי. אבל אם משהו לא הולך לכיוונה, הטון הופך להיות הרבה יותר אגרסיבי, וזה חבל. מדי פעם חלק מהעצות שלה נכונות, אבל אני חושב שמדיום ומסרים דרך הטלפון או אימייל זה לא באמת קיים. אם הייתי אומרת מה שאני חושבת, הדברים היו אחרים לגמרי, אני מעביר המסר, אני שליח. אם אתם רוצים עצה, אני מציע ללכת לאנשי מקצוע שמבינים ולומדים להכיר אתכם ויכולים לתת לכם את הכיוון הנכון, במיוחד בשבילכם. אני מאמין שהיא נותנת את העצה שלה כששואלים אותה שאלה ישירה, אבל כששואלים שאלה כללית, הפתרון הטוב ביותר בשבילה זה פשוט להגיד כן או לא. אין פה שום דבר שונה מקולחיית הקסם. היא מנסה לקחת כמה שיותר פרטים כדי שהיא תיתן עצה יותר טובה, אבל כשהשאלה כללית, היא יכולה פשוט להגיד מה שעולה לה לראש, וזה יהיה לגיטימי. בכך שיש לה תוכנית רדיו ואימייל שעולה המון כסף, היא מבצעת אינטראקציה עם הקהל שבמבט רחב נראה שכן, היא מצליחה לקלוע בול, אבל כשנכנסים פנימה רואים את המניפולציות הרגשיות שהיא עושה עם הטון היותר אגרסיבי בתוכנית הרדיו. תבינו, ריגי היא אישה חכמה, בעל עסק טוב יודע למכור. היא רק צריכה למכור את עצמה כאמינה כדי שיהיה יותר אינטראקציה עם הקהל, ובכך מגיע החלק השלישי של הפלטפורמה. יש לה כמה פלטפורמות עיקריות שבהן היא משתמשת: פייסבוק, אינסטגרם, רדיו, טיק טוק ורעיונות. הראיתי בסרטון כבר את השימוש שלה ברדיו ובפייסבוק, אבל אני רוצה לדבר עם הרעיונות בתקשורת. למה לדעתכם מראיינים אותה? כי תקשור וראיית העתיד זה נושא מאוד מיוחד. יש כאלו שמאמינים לזה, אז שהם רואים כותרת שמתקשרת חסתה זה וזה, הם נכנסים כדי לראות במה היא צדקה. בכך הרעיון מראה את האמינות שלה, והמאמינים רואים את התחזית להמשך. במקביל יש את הסקפטים שנכנסים בשביל הדחקה. כי נו באמת, עוד מתקשר טוען שהוא יודע הכל. טוב, בואו נעבור לטיקטוק. הסיבה האמיתית למה התחלתי להכין את הסרטון הזה, כי אותו חבר ששולח לי סרטוני אורן להב, ובגללו עשיתי את הסרטון הקודם, שולח לי המון סרטונים שלה. ואני אמרתי, יאללה, אני גם אעשה עליה ביקורת תוכן. אבל מסתבר שנכנסתי לרביט הול ענק. אז עכשיו בואו נגיע לטיקטוק, שגם פה, כמו בפייסבוק, היא מפמפמת את התוכן
ככה שזה יגיע ליותר אנשים. חכם ביותר, ריקי. נתחיל בסרטון שהיא העלתה יומיים אחרי הטבח ב7 באוקטובר. היא בדקה עם החברים שלה עם הכל אמין. לצערי הרב, לפי הבדיקות שאני ערכתי, כמובן עם הקלפים והחברים שלי, כל המידע שמגיע, מגיע דרך תקשור, דרך קלפים, בצורה מסודרת. בדיוק כמו שידעתי להגיד את הדברים האלה, לצערי, לפני חודשיים ושלושה, כאן הם מתועדים בתוך הסרטונים, וגם לפני שבועיים בשבת, מוצאי שבת, שהזהרתי ואמרתי בדיוק מה עומד לקרות, וזה הרבה יותר גרוע ממה שחושבים. כבר הוכחנו בחלק הראשון שלא, ריקי, לא חזית את ה7 באוקטובר, ונבואות של כמה חודשים לפני, לא עובד. נכון, רגע זה, מדברים על 600 הרוגים, עשרות חטופים, חלק מהחטופים יוחזר, הרוב במצב רע מאוד. קרה אסון גדול בישראל שיתחיל להיחקר, אבל קודם כל צריכים לנצח, ייקח עד שבועיים. שנמשיך במערכה הזאת, אני מדברת על התפשטות בכל הארץ, על מלבנון שזה יגיע, מסביב, סוריה, ירדן. צריך להיות מאוד מאוד זהירים, אני אחזור ואוסיף עוד מידע. מלבנון הגיע בזמן שהסרטון הועלה, אז ייקח לפחות שבועיים. No shit, לא נבואה, היגיון. בגלל שהרבה מהסרטונים הם מהתקופה האחרונה, אז לרוב לא אוכל לדעת אם הנבואות שלה מתגשמות. אני רוצה להוסיף לכל ההזרות, לאלו שמבינים מה אני אומרת, לאלו שמקשיבים ומבינים שזה אמיתי, וזו ההזרות שבאות מהשמיים, שהסכנה היא בתקופה הזאת יותר מתמיד לישראלים בכל רחבי העולם. זה לא רק בארץ, זה לא רק פיגועים בארץ. קיבלתי קודם שמטוסים יפלו. ריקי, כבר ב7 באוקטובר התחילו מחאות פרו-פלסטיניות הרבה יותר גדולות ממה שהיו בעבר. סכנה לישראלים ויהודים בעולם. מטוסים לא נפלו. מה שכן, מה שהיא אומרת פה זה נכון. והיו הרבה פיגועים ותקיפות במוסדות. אני בעד שאת מעבירה את ההזרה הזאת לצופים שלך, אבל כן, זה היגיון. תכננתי להמשיך ולראות עוד הסרטונים שלך בטיקטוק. ואמרתי לעצמי, למה שלא נעשה את זה? ברוכים הבאים כאן נכבד לשעשועון שלנו, נבואה או היגיון. והיום המתמודדת שלנו היא ריקי קיטרו. ריקי, המשימה שלך בתור מתקשרת זה להגיד לנו נבואות לעתיד. החוקים הם פשוטים. את מצלמת לנו סרטון קצר ואנחנו סופרים כמה מהנבואות שלך הן נבואות או היגיון. שימי לב, מהי נבואה? על פי חוקי הפורמט. כמה חוקים. זמן מוגדר. ללא זמן מוגדר אי אפשר להגיד שנבאת משהו. אם זה קרה שנה אחרי זה, זו לא נבואה. מוכר לכם איפשהו? דבר שני, פרטים מדויקים. ללא פרטים מדויקים זה כללי מדי, ולא נחשיב זאת כנבואה. חוק אחרון, משהו שלא בהכרח קשור לתקופה. או לחדשות האחרונות. אם תגידי משהו שאין בו היגיון בסיסי, אז כן, זאת נבואה. עכשיו לכל סרטון את מקבלת 3 פסילות. אם זה משהו הגיוני, זו פסילה. שלום שלום כולם, והנה סינדרלה, והתאריך הוא 28 באוקטובר 24. כמה וכמה מסרים מאוד מאוד חשובים. מבחינתי, לכל מי שחשב שסיימנו, התשובה היא שלא, אלא אנחנו צפויים למתחים מטורפים מכל עבר. מתחים מכל עבר, אין זמן מוגדר, בתים לא מדויקים, וריקי, בוא נדבר דוגרי, זה היגיון. חטפנו מכת טילים מאיראן, חוטפים מלבנון, מעיראק, מתימן. ריקי, זה היגיון, זו פסילה. הרבה מאוד אזהרות, והאזהרות שקיבלתי החדשות, הנה מפה. קודם כל, סערה מכיוון הים. סערה, הכוונה היא הרבה מאוד אסונות והרבה ניסיונות לפגוע ולהיכנס דרך הים במקומות שונים ברחבי הארץ. טוב, אין זמן מדויק למתי מה שיקרה בים, אבל איפה המרווח זמן שצריך אותו? זו עזרה, זאת תהיה עזרה. אזהרות נוספות נשמעות כך: אש במצודת דוד, נושא ירושלים, השערים, הכניסות, הכותל, מקומות קדושים, הרבה מאוד אזהרות. לירושלים שוב פעם, איפה הזמן המדויק? מה אנחנו בין זונות? לא הבנתי. טוב, זה מעצבן, אבל בגלל שזה סרטון רציני, אנחנו נמשיך. הנושא של תאונות דריסה, ראינו היום ודיברתי פה על זה, על מסעית ומסעיות, אז זה יימשך. הרבה תאונות, הרבה מאוד אזהרות.
למשאיות שתיכנסנה, מכוניות שתיכנסנה מכוניות, בכל מקום. אז יש להיזהר שוב יותר מהרגיל, אזהרות בתחנות דלק, בתחנות בכלל. אני מבין שאת מתכוונת פה לפיגועי דריסה, אבל בחייאת. בדיוק קרה פיגוע דריסה נוראי בגלילות. הטיימינג קצת יותר מדי קרוב, לא חושבים? אוקיי, מה דבר דוגרי זה היגיון? סילה, שנייה. אזהרות נוספות על הרבה מאוד אזהרות על התאבדויות. אם זה חיילים, אם זה אנשי מילואים שסיימו, אם זה משפחות במצוקה, אם זה ילדים במצוקה. זה אומר שצריך להיות קשובים ולשים לב מה אומרים האנשים, אם הם אומרים בכלל. אזהרות מלמעלה על התאבדויות. ריקי, את במדינה שלכל אדם שני יש פוסט טראומה. אין מספיק כוח אדם לבריאות הנפש. זה נורא. צריך לשים את הנושא הזה בכל מקום. אבל, ריקי, זה היגיון לצערי. זה לא נבואה. זה פסילה שלישית. תודה רבה שהשתתפת איתנו. ונתראה בפרק הבא של היגיון או נבואה. רגע. ניסיון שני. לתת לו עוד ניסיון. אבל למה בכלל... רבה נגיד. ונמשיך לסרטון השני של ריקי. 27 באוקטובר 24. אני אתחיל בזה שכל המנהיגים של כל הארגונים יחוסלו. כן, איזה מנהיגים יחוסלו? מנהיג החות'ים, מנהיג ההתנגדות בעיראק, חמינאי. האם יפגעו בחמינאי? בכל מקרה חמינאי לא יחזיק מעמד. יש לו בעבר רומית. אמרת שהוא יחוסל בעבר, ועכשיו בגלל שבחדשות אמרו שהוא במצב לא טוב, שינית את זה. מתי הם יחוסלו? בקרוב? בעתיד הרחוק? אחרי המלחמה? בזמן המלחמה? מתי ריקי? זו לא נבואה. כן, זמן מוגדר. האם לתקוף את הכור האטומי? התשובה היא כן. ישראל תתקוף בכור האטומי באיראן, חברים. אבל אתם יודעים מה? היא לא אומרת זמן מוגדר. ללא יותר פרטים, אבל זה בסדר, זה בם. היא יודעת, אנחנו אסור לנו לדעת, ואסור שהאיראנים חס וחלילה ידעו. יודעת מה ריקי? קיבלת נקודה על נבואה. האם יפגעו בנו? האם תהיה מתקפה עלינו? כן. האם תהיה מתקפה עלינו? למה להגיד את זה? זו השגרה, זו לא נבואה. האם נצא גם מזה? כן. האם נצא מזה? מתי אנחנו צריכים לדעת? צריכים לדעת, כאילו, אלוהים אדירים. למה זה כל כך כללי? האם יהיו נזקים קשים? כן. לא פאקינג שיט, מה, אנחנו חיים באותה מדינה? יש כבר עכשיו המון נזקים, חבלי ארץ הלכו, אנשים נחטפו, נרצחו, כל יום מתים לנו אזרחים וחיילים. איזה קטע! אני לא יכול, אנחנו...